שלוש דקות זה מספיק. כן, אני אשאר איתכם בינתיים, תגיד לי שאני באוויר. ואני משאיר את האוזניות, כאילו את הטלקאב אצלכם פתוח. Coach Igor Grigorievski and assistant coach Martin Adovaki. Shall tell us about the referee's speak is Greece, Konstantinos, Kasimakis, Greece, and Rubin, maybe Israel. 3, 10, 3 דקות, מתי 3 דקות עדיף עושה אחלה. יאללה, ביי. אתה מוכן עם חמישיות וסופים וזה? ערב טוב, ברוכים הבאים להיכל טוטו בחולון. סוג של אפטר פארטי כאן הערב. הפועל חולון אחרי ההישג הפנומנלי שלה ביום רביעי האחרון מול ברינדיזי שעלתה לפיינל אייט של ליגת האלופות של פיבה. מארחת כאן הערב את קומה נובו הצנועה מצפון מקדוניה במסגרת הליגה הבלקנית של דלה ספורט. חולון נמצאת בעצם בעיצומו של רצף משחקים בלתי הגיוני, צפוף, אבל אין מה לעשות, ככה זה בעונה הזאת. מחר היא משחקת בנהריה, היום כאן, בהמשך השבוע גם יש לה משחקים מול תופש בליגת האלופות של פיבה, ועוד משחק מול פלובדיב לאחר מכן בליגה הבלקנית. אז בניגוד למשחק הקודם שבו הפועל חולון הייתה בסגל מאוד משני, אפילו עם עמית שרף על הקווים, הערב לפי מה שאנחנו מבינים כל השחקנים אמורים לשחק, גם כולל השחקנים הבכירים מבחינת חולון. המשחק הזה הוא סוג של ניסוי כלים, עוד ניסוי כלים, אפילו אימון מסכם אם תרצו לקראת נהריה, כי חולון כבר עלתה לפיינל פור של הליגה הזו, שאולי יתקיים באולם הזה, אבל עוד חזון למועד.
אז הנה החמישיות של שתי הקבוצות. הפועל חולון עם קריס ג'ונסון, פרדריק בורדיון, סי-ג'יי הריס, איזיה מיילס ומקסים דזהו, כוכב הניצחון על ברינדיזי ביום רביעי האחרון עם הסל בשנייה האחרונה. בצד השני דמיאן רובב, אוטיס ליבינגסטון, אלכסנדר אנדריאביץ', ברניסלב ג'קיץ' וננד סיבצ'ביץ', אוטיס האמריקאי היחידי של הקבוצה הזאת גם בחמישייה. שלושת השופטים שנעלו את המשחק הזה, שני יוונים, דימיטריוס ביטיס השופט המרכזי וקונסטנטינוס קסניקאקיס. דוד יזמירלי מישראל יהיה השופט השלישי בהתמודדות הזו. עבור חולון זה משחק שלישי בליגה הזו, כבר ניצחה פעם אחת את קומנובה, ניצחה גם את פלובדיב, יריבתה מצפון מקדוניה מנגד, הפסידה בכל משחקיה, היא איבדה סיכוי למעשה לעלות לפיינל פור. הנה כיפים אחרונים לקראת עלייה לפרקט של החבר'ה מחולון, שכאמור חגגו כאן הישג, הייתי אומר היסטורי לא פחות, עלייה לרבע גמר ליגת האלופות, גם את הפיינל פור הזה, את הפיינל פור, כלומר את הפיינל אייט הזה, הפועל חולון הייתה רוצה להארח, היא כבר פנתה לגורמים הרלוונטיים כדי שהדבר הזה יקרה, אבל את התשובות לכך אנחנו נקבל, אני מאמין, בימים ובשבועות הקרובים. גם החמישייה של האורחים עולה. כמובן שההבדלים בין שתי הקבוצות הללו גדולים מאוד. הפועל חולון על פניו קבוצה הרבה יותר איכותית, הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר טובה מקומנובו. המשחק הראשון ביניהן ניצחה חולון. לכדור הפתיחה יקבצו דזהו ואנדריאביץ', כדור ראשון צהוב, בורדיון כמעט מאבד אותו, זה מגיע לדזהו, הנה סי-ג'יי הריס. ג'קיץ' הגבוה מוצב על הריס, מעביר את זה לבורדיון, ג'ונסון מהפינה, לא פוגע בכלום. התקפה ראשונה של הצפון מקדונים, ג'ונסון אגב עם שתי שלשות אדירות ביום רביעי האחרון הוא ברינדיזי, שתי שלשות שגם בדיעבד היו משמעותיות מאוד, מאוד בניצחון החולוני. בורדיון מנהל את ההתקפה אחרי שגם היריבה בכחול איבדה כדור, וזהו חצי מרחק, גם הכדור הזה בקושי מגיע לסל. ליבינגסטון להתקפה של קומנובו, רוברט כדור פנימה לג'קיץ', הריס מתערב, יישאר הכדור של קומנובו. 9 שניות, 10 שניות על שון ההתקפה, לא 9. רובב, זיבצ'ביץ' עם שלושה ראשונה, מעלה את קומנובו ליתרון 3-0. נקודות ראשונות, מיילס ינסה להגיב מהצד השני, חולון לא מדויקת בפתיחת המשחק הזה. ג'ונסון, בורדיון זורק את רובב, והנה בורדיון עם הנקודות הראשונות של הפועל חולון. פרדריק בורדיון מגיע לכאן במהלך העונה, משתלב היטב בסגל של סטפנוס דדס, הוסיף לה עומק, כליה, הגנה, בדיוק מה שהייתה צריכה הפועל חולון. נהדרת שם לליבינגסטון, אבל הכדור הזה בורח לו. שיתוף פעולה יפה בין אנדריאביץ' לבין ליבינגסטון, מסתיים בלא כלום מבחינתה של קומנובו. הריס לדזהו, כדור זז יפה, חוזר לדזהו, בורדיון, הפעם זה לשתיים, ופרדריק בורדיון עם 5 נקודות. כל הנקודות של הפועל חולון בשתי הדקות הראשונות של המשחק הזה שייכות למתאזרח הצרפתי בורדיון. זיבצ'ביץ', רובב מהפינה, לא מדויק, וזהו על כדור חוזר. הנה הריס,
מניח את זה למיילס, מאותה בלטה מיילס הפעם מחתי, אבל ג'ונסון, האיש עם הידיים הכי ארוכות בעולם, ככה זה נראה לפעמים, בורדיון הפעם מחתי, שפת מעבר של האורחים מצפון מקדוניה, זיבצ'ביץ' זורק שוב, על הכדור החוזר אנדרייביץ' ויש עבירה של מקסים דזהו. אלכסנדר אנדרייביץ', סנטר סרבי. שני מטרים ושלושה עשר סנטימטרים. הבחור הזה. הממוצעים של 13 נקודות למשחק בליגה הבלקנית. עד כה אחד השחקנים הטובים יותר של הקבוצה הזו, של קומנובו. עכשיו איבוד כדור, אי הבנה בין מיילס להריס וליבינגסטון יעניש בצד השני לסלקל. בורדיון לדזהו, מיילס, הביטחון לא ירד לו אף פעם בקליות מחוץ לקשת, אבל 0 מ-3 בינתיים למיילס. חולון פותחת את המשחק הזה באחוזים לא טובים מהשדה. עכשיו יש לה יתרון מספרי, בורדיון עד הסוף. בורדיון 7, קומנובו 7. פרד בורדיון לא שחקן חמישייה בדרך כלל בהפועל חולון, אבל הנה הוא מקבל את המקום בחמישייה, ובינתיים פותח היטב. זיבצ'ביץ'. ג'קיץ', בורדיון מונע את הכדור, יישאר של קומנובו, חילוף ראשון בינתיים. בשורות הקבוצה האורחת. זיבצ'ביץ' יוצא. נכנס גוריאן מרקובסקי. מסתבכת שם קומנובו, הכדור הזה לא פוגע בשום דבר. שבע שבע, הריס, להתקפה של הפועל חולון. הנה ג'ונסון, מגיש את זה שוב להריס, נעזר בדס, זהו הריס, והנה שחקן של חולון, שהוא לא פרדריק בורדיון שקולע, ובינתיים איבוד כדור של קומנובו, סי.ג'י הריס, הצגה שלו במשחק כאן מול ברינדיזי. עזבו את המשחק הזה, באופן כללי מדובר באחד המועמדים להיות שחקן העונה בליגת האלופות של פיבה, סי.ג'י הריס, עונה פנטסטית שלו, בגיל 29, הפועל חולון גם הייתה מאוד רוצה להשאיר אותו לעונה נוספת, אבל אלה עניינים של קיץ ומסעים ומתנים, בינתיים זה שחקן שכן יהיה כאן עונה נוספת, קריס ג'ונסון, סירה יפה מאוד של בורדיון, חולון בפלוס שבע. ג'קיץ' לליבינגסטון, זורק את בורדיון יפה, מניח לג'קיץ', אין נקודות, יש כדור חוזר דזהו. עוד התקפת מעבר של חולון, הפעם אין לה יתרון מספרי. בורדיון עובר את ליבינגסטון, פרדי בורדיון, תשע נקודות לבורדיון. חולון ב-14-7, היה כאן 7-5, זאת אומרת שהריצה החולונית היא 9-0 בהובלת פרד בורדיון. אנחנו ננצל את ההפסקה הראשונה הזאת כדי להרחיב מעט על מספר שידורים בהמשך הערב וגם מחר. 10:30 ב-5 ספורט, שער השבת, כדורגל הישראלי חוזר אחרי פגרה, הפלייאוף העליון יפתח. מחר, ב-7:45, ב-5 סטארס, הקבוצה הזו שאתם רואים כאן על הפרקט, כאן על הספסל כרגע, יותר נכון, הפועל חולון, היא מתארחת אצל עירוני נהריה, שמשוועת לניצחון, וב-9:05, מחר ב-5 ספורט, אולפן מקדים מ-8 כבר, מכבי תל אביב מול וילרבן, מכבי בעונה, שאיך נאמר, תרצה בעיקר לסיים אותה בכבוד, משחק בית מול וילרבן, זו הזדמנות.
טיידס יחזור עם אותה חמישייה לפרקט. יהיה מעניין לראות איך המאמן היווני יחלק את הכוחות של השחקנים שלו במשחק הזה, שכמו שאמרנו, לחולון מצפה לוז עמוס מאוד. מחר כבר בנהריה, יום שלישי תופש בורסה כאן, יום חמישי עוד משחק בליגה הבלקנית. צריך לשמור על הרגליים של כולם טריות ככל הניתן. אנדרייביץ' עכשיו לא מצליח לייצר נקודות, הגנה טובה של דזהו והאריס. עברה של ג'ונסון על מרקובסקי, וראה שנייה בסך הכל של הפועל חולון. קומנובו עדיין לא ביצע עברה, אגב. רובב מנסה לחדור, ספק צועד, ליבינגסטון חצי מרחק, סל יפה של אוטיקס ליבינגסטון. ארבע נקודות יש לו לקאז האמריקאי הזה, בן 80 ליבינגסטון, מטר 80, סליחה, לא בן 80. אם הוא היה בן 80, כנראה שהוא לא היה כאן. בן 24. ניתן לו הנחה של 56 שנה. דזהו, הריס, בורדיון, ובורדיון כבר עם 12 נקודות. פרדריק בורדיון עם 12 מתוך ה-17 של הפועל חולון. בהחלט ערב קליעה לא שגרתי לבורדיון. שימו לב מה קורה עכשיו בהפועל חולון. סטפנוס דדס מחליף את כל החמישייה. אני נוטה לשער שזו הייתה פעולה מתוכננת של דדס. אז כולם יוצאים, מי נכנס? נייטסטינה לעמדה מספר 5, פניני וורקמן לעמדות הפורוורד, עודד ברנדווין וטיירוס מגי בקו האחורי. ליבינגסטון, סל יפה של ליבינגסטון, הבחור יש כדורסל. אוטיס ליבינגסטון, אמרנו קודם, בין 24, מטר ו-80, מגיע לקבוצה הזו מהליגה הדנית אוטיס ליבינגסטון, שעכשיו גם חוטף את הכדור. ארבע שנים במכללת ג'ורג' מייסון, ואסיסט למרקובסקי. ואנחנו ביתרון 3 בלבד להפועל חולון. 5 נקודות רצופות של קומנובו. ברנדווין נעזר בססטינה. ססטינה עכשיו נעצר על ידי אנדריאביץ'. מומנטום כחול עכשיו בעיקר בזכות האיש הזה, ליבינגסטון לג'קיץ'. 3 מהלכי התקפה נהדרים של קומנובו, שלושתם בהובלת האדון ליבינגסטון. זו הייתה עבירה של ססטינה, וקומנובו יכולה לפתע לחזור לשוויון. לפני רגע היה פה 17-9. על הקו ג'קיץ', וזה 17-17. ברנדווין, טיירוס מגי, עובר את ליבינגסטון. עברה, עברה ראשונה של קומנובו במשחק הזה. ניני למגי, חצי מרחק טיירוס מגי, לא מספיק טוב. ליבינגסטון יכול להחזיר עכשיו את היתרון לקומנובו בהתקפה הזו. הולך פנימה, והנה יתרון לקומנובו. סטבן גליגורייביץ' עלה לפני שניות בולדות מהספסל, עכשיו מגיע מאבד. ליבינגסטון, עוצל של קומנובו,
שרצה 12-0 בתוך שתי דקות בערך. עושה רושם שהחמישייה השנייה של דדס מתפקדת קצת פחות טוב מהראשונה. מגי ינסה להחזיר לקבוצה שלו עם שלשה, זה בדיוק מה שקורה. מגי עולה על הלוח, חולון מגיע ל-20. ליבינגסטון מניח את זה לג'קיץ', מהלך פיק אנד רול יפה, יעיל, ההגנה של חולון קצת נרדמה. ג'קיץ' כבר מגיע ל-6 נקודות, ברניסלב ג'קיץ', השחקן עם הרזומה הכי מרשים של קומנוב, ותכף להתעכב עליו, והנה נייצף סטינה, המצטרף אתרים מכולם לסגל החולוני, סטינה, 2 נקודות ראשונות שלו, היה טוב בניצחון הקודם על פלובדיב, סטינה, ג'קיץ', ומה שליבינגסטון עושה פה עכשיו, באמת הצגה ברבע הראשון. 4 אסיסטים לאוטיס ליבינגסטון יחד עם 9 נקודות. אחלה שחקן, אוטיס ליבינגסטון. פניני מקבל חסימה עכשיו מססטינה. וורקמן למגי, התקפה יפה של חולון. וטיירוס מגי עם עוד שלשה, הוא מתחיל לסבור את הנקודות שלו. מגיע ל-6. חולון עם 25. 25, זו הייתה כמות הנקודות שהיא קלעה בכל המחצית הראשונה מול ברינדיזי. אין סל עכשיו. עבירה של ססטינה, רביעית קבוצתית. גרגורייביץ'. ליבינגסטון לג'קיץ', האיש יודע כדורסל, האדון ג'קיץ'. מגי, חולון תסחט את השעון עד הסוף, אין כמעט הבדל בין שני השעונים. מגי מול ליבינגסטון, מעטים הגרדים של מגי, יש יתרון גובה עליהם, ליבינגסטון הוא אחד כזה. פניני, ברנדווין נתפס, עבירה. אבל עדיין אין זריקות, כי זו בסך הכל שנייה קבוצתית של קומה נובו. כדור מהצד. ו-3.8. פניני. לוורקמן, תקוע, ססטינה, זריקה קשה, אבל הכדור הזה נכנס. 28-28 אחרי 10 דקות, משחק של ריצות. פרד בורדיון היה השחקן המרכזי של חולון ברבע הזה עם 12. הוא היה בחמישייה הראשונה, החמישייה השנייה הבליטה את איירוס נגי עם 6 ואת נייט ססטינה עם 5. אז הנה בחסות לירן הצלם שלנו, הפריים הפתוח הזה של ההיכל בחולון, בהשוואה למה שהיה כאן ביום רביעי, בהחלט שונה. הייתי אומר בין 250 ל-300 תועדים כאן הערב, הרבה יותר שקט בהשוואה באמת לרגעים הקסומים שחולון חוותה כאן רק ביום רביעי האחרון. אבל זה כבר היסטוריה, ומה שהיסטוריה יותר קרובה הוא הרבע הראשון. והנה רשימת הקלעים, בורדיון אמרנו מוביל את החולונים עם 12, בצד השני ברניסלב ג'קיץ' עם 10, ואוטיס ליבינגסטון, השחקן המצטיין ברבע הזה ללא ספק עם 9 נקודות, אליהם הוא הוסיף גם 4 אסיסטים. בהחלט רבע מרשים של הגארד האמריקאי של קומה נובו. במהלך הרבע הזה דדס החליף את כל החמישייה איפשהו באזור ה-4 דקות לסיום הרבע הראשון. יהיה מעניין לראות האם הוא יחזור שוב בפורמט כזה של 5 שחקנים, כלומר החמישייה הראשונה או החמישייה השנייה. אז חולון חוזרת עם החמישייה שסגרה את הרבע הראשון.
כולל נייט סטינה שמקבל עכשיו תדרוך מקריס ג'ונסון, כולל גיא פניני, כולל טיירוס מגי, עודד ברנדווין ווילי וורקמן. כדור ראשון ליווינגסטון, ברנדווין מציק לו, אבל ליווינגסטון ממשיך לעשות שמות בהגנה של הפועל חולון. הפעם מי שנהנה מהאסיסט הוא אנדריאביץ', 4 נקודות יש לו לסנטר של קומנוב. פניני למגיע, עוד אחת, הפעם זה קצר. ליווינגסטון זיבצ'ביץ' לאנדריאביץ', זיבצ'ביץ', יש לו את הטווחים האלה, הכדור הזה לא נכנס הפעם. ברנדווין, עודד ברנדווין מחזיר את היתרון להפועל חולון, נקודות ראשונות של מספר 9 בצהוב. הפועל חולון כבר עם 7 שלשות ב-54%, זה יפה. רובב וורקמן מבצע עבירה לא קלה לחולון בתוך הצבע, גם אנדריאביץ' וגם ג'קיץ', שני שחקני כדורסל טובים. אז הנה רק דיברנו על זה, 16 נקודות מייצרת קומנובו בצבע, לא פלא שחולון מייצרת רק 8, משום שרק לפני רגע הזכרנו את זה שהיא קלה 7 שלשות מ-13 ניסיונות. ליווינגסטון דרך החסימה של אנדריאביץ', רובב חצי מרחק, זה הולך פנימה. עוד אסיסט של ליווינגסטון, זה כבר השישי שלו, השביעי. פניני וורקמן לא מסתכל על הסל, ברנדווין עושה את זה וברנדווין קולע. עושה רושם שזה המשחק שאנחנו הולכים לקבל כאן הערב. התקפות שמייצרות נקודות למחביר, כמו עכשיו ליווינגסטון שעובר את ברנדווין כאילו לא קיים. הגנות קצת פחות איכותיות, 34-34, שיש עוד כל כך הרבה זמן לשחק. ליווינגסטון בדרך לדאבל דאבל עוד לפני סוף המחצית הראשונה. פניני, נו לוק פס לוורקמן בימין, אסיסט יפה של גיא פניני, אמנם לא יפה כמו האסיסט מול ברינדיזי, האסיסט. בינתיים עוד שלשה, קצב מטורף התקפית כאן. זיבצ'ביץ' חתום על השלשה הזאת, רק 2 קובעים השופטים, נוריד נקודה לאדון זיבצ'ביץ'. ברנדווין עכשיו מחטיא, עבירה של סטינה על אנדריאביץ', ועכשיו יעלו ויבואו אופק פוגלמן וטל זך. זה ממש קצה הספסל של הפועל חולון, שני שחקנים שלא מרבים לשחק, בטח לא בשלבים האלה של המשחקים, אבל הזדמנות שלהם להראות את עצמם, גם פוגלמן וגם זך. בינתיים ליווינגסטון לאנדריאביץ', מה שליווינגסטון עושה להפועל חולון ברבע הזה, או בכלל במשחק הזה, באמת מופע, תצוגה התקפית יוצאת מן הכלל. ככה זה נראה, 11 נקודות ב-100% מהשדה, 8 אסיסטים. פוגלמן על קו הבסיס, נחסם פוגלמן בידי רובב, וזהו, יחזור תכף. ליווינגסטון לרובב, עוד אסיסט לליווינגסטון, כן! רובב הוא הפעם זה שנהנה, וקומנובו ביתרון 5. שלושה ראשונה לרובב, הצפון מקדוני מגיע, עושה לליווינגסטון בדיוק את מה שהוא עשה קודם לברנדווין. מגיע הוא מסוג השחקנים שיכול להראות לליווינגסטון שכל מה שהוא עושה טוב, הוא יכול לעשות טוב יותר, אבל בינתיים ליווינגסטון
רואה מולו את פוגלמן, עכשיו רואה מולו את ססטינה, ועבור ססטינה זו עבירה רביעית. ססטינה כנראה סיים את חלקו לפחות במחצית הזו. נייט ססטינה, שחקנים שמגיעים לכאן מארצות הברית, זה תמיד נאמר עליהם, קצת קשה להם להסתגל לקצב האירופאי, לחוקים האירופאים. אז ססטינה עם ארבע עבירות, כשהוא יהיה קצת יותר מנוסה אני מעריך שהוא ידע לשמור על עצמו קצת יותר טוב. הנה ליבינגסטון סובר וצובר נקודות, 12 כאלה כבר יש לו. הנה החטאה הראשונה שלו מאיזשהו טווח הערב. קומנובו בפלוס 4. מגי עובר דרך מיילס, פוגלמן, ליבינגסטון כמעט חוטף, חוטף למגי שחולם, ותרשמו עוד אסיסט לליבינגסטון. הסל הזה הפעם הוא של זיבצ'ביץ', קומנובו בפלוס 6, וליבינגסטון, שימו לב, 12 נקודות, 10 אסיסטים, 3 חטיפות. אז נכון, חולון לא משחקת בהילוך הכי גבוה שלה, נכון שהמשחק הזה לא ממש קובע כלום, אבל חתיכת מחצית לאוטיס ליבינגסטון. ולכו תדעו, אם יש קבוצות ישראליות שרואות כזו הופעה במחצית הזו מול חולון, יכול להיות שהוא שם מעניין באחד הפנקסים לעונה הבאה. בהחלט שחקן שלפחות לפי מה שאנחנו רואים כאן עד עכשיו שווה יותר מקבוצת מרכז טבלה בליגה הצפון מקדונית, עם כל הכבוד לליגה הזו. ליבינגסטון כמובן מוביל את רשימת הקלעים עם 12, ג'קיץ' עם 10, אבל שימו לב לאחוזים מהשדה של קומנובו, זה משהו די נדיר, 18 מ-23, 78% מהשדה לקומנובו, זה מטורף. די זהו, חולון חוזרת עם חילוף בורדיון במקומו של מגי. בורדיון יש לו ביטחון במשחק הערב, אין לו נקודות הפעם. רוברט זיבצ'ביץ' שוב פנוי, מחתי, אנדרייביץ' נלחם שם על הכדור החוזר, אבל זה ילך לחולון. חמישייה של חולון, חמישייה שלא הרבתה לשחק העונה ביחד, וזה בלשון המעטה. בורדיון, פוגלמן, טלזך, מקסים דזהו ואיזאה מיילס. זך עכשיו נקודות ראשונות לטל זך. מסירה יפה של דזהו. נקודות ראשונות לטל זך. דזהו. עבירה של רובב. כמעט לא מבצעת עבירות קומנובו במשחק עד עכשיו, 3 עבירות יש לה בסך הכל. מיילס, זהו, נלחם שם במאבק על העמדה, זהו גם מקבל את העבירה של ברניסלב ג'קיץ'. ראשונה שלו. וזהו, אין לו נקודות למקסים. התקפת מעבר כחולה, וזה אומר כדור בידיים של ליבינגסטון, משחרר אותו לרובב.
אין נקודות, יש כדור חוזר בורדיון, ועכשיו יש לו את פוגלמן ואת אל זך. פוגלמן למיילס. מחתי שוב איזה המיילס, דווקא בערב שבו חולון קולד כל כך טוב משלוש, מיילס כבר עם 0 מ-4. מחוץ לקשת. ליבינגסטון. ליבינגסטון. ללקק את האצבעות, מה שהוא עושה במחצית הזו. 14 נקודות, 10 אסיסטים, 100% מהשדה, 6-6. יש לו רק החטאת עונשין אחת. וזהו, נסה לאתר את טל זך. עוד איבוד כדור חולוני. איבוד כדור חמישי שלה. ג'קי, תשמחתי. נופל לידיים של בורדיון. וזהו. מאחורי אגב לפוגלמן. עכשיו פוגלמן יזרוק. כל הקהל פה נעמד על הרגליים. בורדיון לא מתקן, אולי מייס יתקן. בורדיון לשלוש, שוב לא טוב. ריבאונד ג'קיץ'. ליבינגסטון. מגיש את זה לזיבצ'ביץ' שמחתי. ריבאונד התקפה, ג'קיץ'. ליבינגסטון לבד לגמרי. וזה אומר, החטאה ראשונה של ליבינגסטון מהשדה. מדובר בבן אנוש. פוגלמן. כל הדרך אופק פוגלמן. ותשמעו איך כל הקהל כאן מתעורר. אופק פוגלמן עם נקודות ראשונות. הבחור הזה, כמו שאמרנו, מקצה הספסל. בן 18 פוגלמן. שחקן בית ממחלקת הנוער של הפועל חולון. הדבר הכי מעניין שאפשר להגיד עליו בזמן של ליבינגסטון צועד זה שלאופק פוגלמן, אם לא ידעתם, יש מאמן אישי. על המאמן האישי הזה קוראים קריס ג'ונסון. ממש פשוטו כמשמעו, ג'ונסון עובד איתו באימונים. הם עובדים עם וידאוים, מדריך אותו ג'ונסון כדי לגרום לו להפוך להיות שחקן יותר טוב. אז אולי גם בסל היפה הקודם של פוגלמן אפשר לזקוף נקודות מעטות לזכותו של המאמנו האישי קריס ג'ונסון. פוגלמן העונה לא שיחק בליגה בכלל, ליגה ישראלית כמובן. ברנדווייל. טל זך לוורקמן. פוגלמן לשלוש, אין לו הפעם. אבל הוא מקבל את מחיאות הכפיים כאן מהקהל, מהספסל. ג'קיץ' גבוה בחצי מטר נראה לי מברנדווין. עבירה טובה מה שנקרא של ברנדווין. רביעית קבוצתית של חולון. ג'קיץ' ליבינגסטון. גרגורייבסקי מעביר את זה לאנדריאביץ'. מסתובב יפה על מיילס. ילך אל הקו. ניני חוזר עכשיו במקומו של טל זך. אנדריאביץ' על הקו. פעם קודמת שהוא היה שם הוא קלה פעמיים. גם השנייה הולכת פנימה, פלוס 6 לקומנובו. הנה ברנדווין לפניני. סירה קצת קשה לברנדווין. מיילס, חצי מרחק מיילס. מיילס היום לא איפס את היד. 0 נקודות למיילס ו-0 מ-5 מהשדה. ליבינגסטון. עוד זריקה מבחוץ וזה שוב נכנס. מרקובסקי. קומנובו בפלוס 9. גוריאן מרקובסקי.
פוגלמן, וורקמן, עבירה. פסק זמן של סטפנוס דדס. לא מחצית משובחת של הפועל חולון, נגיד את זה בלשון המעטה, אבל צריך להכניס את הכל הקונטקסט הנכון. יש לחולון מחר משחק ליגה בין העריה. רביעה על את המשחק מול ברינדיזי, והיא בכלל בשבוע עמוס, ככה שאפשר להבין למה רוצה דדס לחלק את הכוחות ככל הניתן. ננצל את ההפסקה הזו כדי לפרט על כמה שידורים מעניינים שיש בהמשך הערב הזה וגם מחר. אז שער השבת, הכדורגל הישראלי חוזר, סיכום המחזור, הפלייאוף העליון, הפלייאוף התחתון, 10:30 ב-5 ספורט. מחר, הפועל חולון מצפינה לנעריה, 7:45, זה קורה ב-5 סטארס, וגם מחר, גם כדורסל, אולפן מקדים מ-8, ב-9:05, מכבי תל אביב, מול וילרבן מהיורוליג. חולון חוזרת עם אותה חמישייה, וורקמן, ברנדווין, מיילס, פניני ופוגלמן. ברנדווין עכשיו מגיש לפניני, פוגלמן חותך היטב אבל לא מצליח לסיים. מסירה יפה של פניני, מפרידות ביניהם כמעט 20 שנה בין פניני לפוגלמן. ליבינגסטון לג'קיץ', ג'קיץ' מאחתי, אנדרייביץ' לוקח את זה, עבירה של פוגלמן על ג'קיץ', וקומנובו תלך אל הקו, תוכל להגיע לראשונה הערב ליתרון דו ספרתי. ססטינה חוזר במקומו של פוגלמן, ססטינה עם 4 עבירות, חוזר אני מעריך כדי לנסות ולקחת כדור חוזר בהתקפה הזו, אולי להיות חלק מתרגיל שישוחק עבורו או שהוא יהיה מעורב בו בצורה כזו או אחרת. ג'קיץ', מחצית ראשונה נהדרת שלו, 12 נקודות. התקפה האחרונה של חולוני וורקמן, 0 נקודות עד כל ווילי, 2 נקודות, סליחה. ברנדווין, יש לו, עודד ברנדווין עם השלשה, ג'קיץ' עכשיו, זה כמעט נכנס. סופה של המחצית הראשונה, 53 לאורחים מצפון מקדוניה לקומנובו, 45 בלבד להפועל חולון. אנחנו נצא לכמה הודעות, ובמהלך המחצית כתבה הנהדרת של אדיר שליקוביץ' על הערב ההיסטורי כאן ביום רביעי, כתבה ששדורה בחדשות הספורט ביום חמישי, גם הסרט מהלכי השבוע ב-NBA, ולאחר מכן חוזרים לכאן למחצית השנייה, הפועל חולון מול קומנובו.
חזרנו לחולון, מחצית שנייה אוטוטו יוצאת כאן לדרך, קומנובו מובילה 53-45 על הפועל חולון, ששיחקה הייתי אומר בהילוך ראשון, מבוא לשני אפילו, במחצית הראשונה היא פותחת את החצי הזה עם קריס ג'ונסון, סי-ג'יי הריס, פרדריק בורדיון, איזאה מיילס וניי ססטינה. ססטינה עם ארבע עבירות. הריס וג'ונסון אבל לצורך העניין שיחקו 5.5 דקות בחצי הראשון. אנחנו רואים איך דדס מחלק את הכוחות בין השחקנים שלו. ססטינה מחטיא, עבירה על ג'ונסון במאבק על הכדור החוזר. נתון מעניין במחצית הראשונה זה שהפועל חולון לא הלכה לקו אפילו פעם אחת מחצית שלמה. ג'ונסון, הריס, יש לו איזה סי-ג'יי הריס, שלושה שנייה שלו במשחק בסך הכל, 6 נקודות לקלווין ג'וניור הריס, הלו סי-ג'יי הריס. רובב החמישייה יחד עם מרקובסקי, ליבינגסטון, אנדריאביץ' וג'קיץ'. הכדור הזה לא בכיוון. הריס, שימו לב אגב, הפיגור של חולון הוא 5, אבל הריס וג'ונסון בדקות שלהם על המגרש, חולון בפלוס 11. מיילס ממשיך להחתיא, מייס 0-6 מהשדה, 0-5 מחוץ לקשת, וזה בערב כלייה לא רע של חולון שכבר קולט 10 שלשות מ-22. אריס כמעט גונב את הכתור לג'קיץ', אנדרייביץ' מול ססטינה שנזהר לא לבצע עבירה חמישית, כדור ביניים. תהיו בטוחים שכשיש לוז בול כלשהו במשחק של הפועל חולון, ג'ונסון יהיה מעורב איכשהו במהלך. גם הפעם הוא מצליח להוציא כדור ביניים. ארבע פסיק תשע על שעון הזריקות, מרקובסקי זורק זריקה קשה. הריס ססטינה לג'ונסון, למייס, בורדיון, איזה יופי הכדור זז, אבל בורדיון לא מצליח לסיים את זה. ליבינגסטון שולח יד, הכדור יישאר חולוני ל-10 שניות. ססטינה, הריס, בורדיון מחוץ לקשת, התקרר בורדיון אחרי פתיחה של 12 נקודות. ליבינגסטון, סתירה טובה, אבל מרקובסקי לא מצליח לשפוס את הכדור. קומנובו עדיין ללא נקודות ברבע השלישי. הריס לססטינה, כדור נהדר לג'ונסון, איזו חסימה אבל של אנדריאביץ'. הריס זורק את ליבינגסטון, ג'ונסון, 3 זה יותר טוב מ-2, אבל אין לו 3 גם. ליבינגסטון, ג'קיץ', אנדריאביץ', עוד איבוד כדור של האורחת מצפון מקדוניה. הריס לססטינה, מיילס לא זורק, מוריד את ג'ונסון, ססטינה לבורדיון, ג'ונסון שוב מהבלטה הזו, הוא לא יחטיא פעמיים רצוף, שהוא כל כך חופשי ג'ונסון. הפועל חולון עם 6-0 ברבע הזה. דיברנו על הפלוס מינוס של ג'ונסון ושל הריס, גם של בורדיון אגב מאוד גבוה, פלוס 16. ליבינגסטון, עבירה של בורדיון שלא כל כך מבין מדוע נשרקה העבירה הזו.
הראשונה של בורדיון. ליבינגסטון נתן כאן מחצית ראשונה פנטסטית. ליבינגסטון כמעט עוד כדור הולך לאיבוד. ליבינגסטון סיים את החצי הראשון, שימו לב, 14 נקודות, 11 אסיסטים, 4 כדורים חוזרים ו3 חטיפות. זו סטטיסטיקה בהחלט מרשימה, אפילו למשחק שלם. רובב, זריקה קשה של רובב, כדור הזה הולך פנימה. דמיאן רובב, הצפון מקדוני עם נקודות ראשונות של הקבוצה שלו ברבע השלישי. מייל ובורדיון, סטינה בפינה, לא נכנס. רובב על כדור חוזר, בורדיון מציק לו, רובב הולך עד הסוף ורובב מסיים את זה היטב. 4 נקודות רצופות שלו, וקומנובו בפלוס 6. הריס מוביל את הכדור, הנה סטינה. מיילס, סטינה, זריקה קשה, אבל יש לו את זה לסטינה. 8 נקודות לבחור האמריקאי בין ה-23, מגיע לחולון לפני שבועות אחדים. רובב, אנדרייביץ', סטינה נזהר, אין נקודות עכשיו. כאן פסק זמן של קומנובו, אם הכדור הזה ייכנס. מיילס, ברוך השם, איזה מיילס, אחרי 6 החטאות מהשדה, פוגע וחולון בשוויון 57 ברבע הזה. 13-4 להפועל חולון, 12-4 להפועל חולון, בהחלט רבע יותר טוב. אני מעריך שבקרוב אנחנו נראה את רכבת החילופים של דדס מתחילה. חולון בהחלט נראית כאילו העלתה את רמת האינטנסיביות בחלק ההגנתי. ולראיה היא סופגת 4 נקודות בקצת פחות מ-5 דקות של כדורסל, אחרי שהיא ספגה 53 במחצית הראשונה. קומנובו חוזרת עם שני הגבוהים, אנדרייביץ' וג'קיץ', עם ליבינגסטון, זיבצ'ביץ' ומרקובסקי. דדס חוזר עם אותה חמישייה בשינוי אחד, פניני במקומו של בורדיון. סטינה על 4 עבירותיו, עדיין על הפרקט. חמישייה מעניינת עכשיו של דדס עם סטינה, מיילס ופניני. פניני בעמדה מספר 3. עכשיו מורידים את זה לג'קיץ', עבירה. העבירה הייתה של ג'ונסון על ג'קיץ', אמרנו השחקן עם הרזומה העשיר ביותר מבחינתה של קומנובו. שיחק, השתייך לברצלונה לפני 10 שנים, בעונת 2010, קצת יותר מ-10 שנים. לאחר מכן 4 עונות בפרטיזן בלגרד, שם בליגה המקדונית, ואז לאחר מכן בליגות נוספות במזרח אירופה, ליגה מונטנגרית, ליגה סרבית. סך הכל שחקן טוב. ברניסלב ג'קיץ', 207, בן 29. עכשיו זה לא ג'קיץ', זה מרקובסקי, ומרקובסקי עם שלשה, מנצל איבוד כדור, מה שנקרא לא מחויב במציאות של הפועל חולון. 8 נקודות לגוריאן מרקובסקי. הריס, ג'ונסון, הנה פניני לשלוש, פניני לא מספיק טוב. מייס, כדור חוזר,
פניני עדיין ללא נקודות, אולי עכשיו, גם עכשיו זה לא קורה. אלו היו שתי הזריקות הראשונות של פניני בכלל הערב לסל. זיבצ'ביץ', הריס כמעט גונב את זה, ליבינגסטון, כדור נהדר לאנדרייביץ', שמטביע את זה על הראש של פניני. עוד אסיסט לליבינגסטון. אנדרייביץ' במשחק טוב מאוד של 10 נקודות ושמונה כדורים חוזרים. ליבינגסטון כמעט מוסיף לעצמו עוד חטיפה. מגי וורקמן חוזרים. ג'ונסון והריס בחוץ. עכשיו החמישייה של חולון ממש לא מאוזנת, עם מגי כגארד יחיד וארבעה שחקני פנים, נקרא לזה כך, וורקמן, פניני, ססטינה ואיזאה מיילס. זו חמישייה שלדעתי לא שיחקה ביחד העונה אפילו לא שנייה אחת. ססטינה מחתי, מיילס גם הוא מחתי, וורקמן גונב את זה, ססטינה נבלם אצל אנדרייביץ', ילך אל הקו. נייט ססטינה, אמרנו קודם, בן 23, ארבע שנים באוניברסיטת בקנל, לאחר מכן עוד עונה באוניברסיטת קנטקי. שיחק באוקראינה, לאחר מכן אפילו מצטרף לניז'ני נובגורוד, קבוצה שעלתה לפיינל אייט אגב באוקטובר בשנה שעברה, אבל בגלל הקורונה לא הספיק לשחק שם. בעונה הזו, לאחר שלא נבחר בדראפט, קיבל חוזה לעשרה ימים בברוקלין נטס. יש שם כמה שחקנים טובים בעונה, לכן הוא שיחק בעיקר בקבוצת הפיתוח שלה בלונג איילנד נטס, ססטינה, ובינתיים נזהר לבצע את החמישית. ומי לא נגע לנץ, מגיע לכאן ססטינה להפועל חולון. עוד החטאה של פניני. נקודות יפות של זיבצ'ביץ'. משחק לא רע גם שלו. מספר 88. בערך החול עם 9 נקודות, מגיע. לססטינה בפיק אנד רול, ועוד עבירה. הפעם העבירה היא של ג'קיץ'. ססטינה שוב ילך אל הקו, פעם הקודמת הוא קלה פעמיים. אם יקלה גם עכשיו, ססטינה את שתי הקליות הללו, יהפוך לקלה המוביל של חולון, יחד עם בורדיון. 11 נקודות לססטינה כרגע. שתיים משתיים גם הפעם. וססטינה סיים את חלקו נכון לעכשיו. דזה הוא חוזר. חולון עדיין בחמישייה, הייתי אומר, די מוזרה שלה. מי כאן משחק בעמדה מספר שתיים? זו שאלה די קשה. הנה בינתיים עברה על גרגורייביץ'. גרגורייבסקי צריך... ליבינגסטון מאבד, מייס עם עבודה טובה, מגי, אוהב את המגרש הפתוח, מגי, דזהו, מקסים דזהו, נקודות ראשונות למקסים דזהו, עם הידיים למעלה, כמה אהבה הוא מקבל כאן מהקהל, דזהו. הצד השני קומנובו לא מצליחה להחזיר שלשה, אולי ליבינגסטון יעשה את זה? ליבינגסטון עושה את זה. ליבינגסטון עם 19 נקודות. הייתי אומר, משתיק כאן בצורה כזו או אחרת את הכמות הקטנה יחסית של האוהדים שהתעוררו. עכשיו מעודדים את מקסים דזהו.
לא רק השלשה שנכנסה לו עכשיו, אני מאמין, זה כל התקופה הלא טובה שהייתה לו בחודש האחרון, אפשר להגיד, שעדיין לא בטוח אם היא הסתיימה או לא, אבל הוא לגמרי ייצר לעצמו ולקבוצה את הטוויסט עם סל הניצחון מול ברינדיזי. פניני עכשיו למגי. עבירה של ליבינגסטון, קומנובו מבצעת הרבה עבירות ברבע הזה, ביחס למחצית הראשונה. מגי אלך לזרוק. גם טיירוס מגי זה עוד סימפטום לכמה העונה של חולון, כמה הכל הולך לה, כי מגי תרומתו ידועה. מגי כבר היה עם המזוודות, הוא כבר היה בדרך לחוצה, ואם לא השביטה בנתב"ג שמנעה את ההגעה של אנטוני סקוניאריס שסיכם בהפועל חולון, ככל הנראה שמגי לא היה כאן, אבל קרה מה שקרה ומגי נשאר בהפועל חולון. וטיירוס מגי יש לו מניות רבות בעלייה של חולון לפיינל אייט, ובכלל בעונה הטובה שלה בליגה, במיוחד במיוחד לאחר שחולון עברה לפורמט של חמישה זרים. הנה ליבינגסטון, טועה, מגי, מגרש פתוח לחולון ויתרון מספרי בהתקפה הזו. מגי עובר את זיבצ'ביץ', מנסה להגיש לפניני, אין נקודות, אולי הוא בצד השני, בהחלט יהיו. ליבינגסטון בהופעת יחיד, באמת יוצא דופן, 21 נקודות, 12 אסיסטים. מגי אוהב את הטריקות מהכפח הזה, מטר מחוץ לקשת. טיירוס מגי עם 13 נקודות הופך להיות הקלה המוביל של הפועל חולון, שלשה שלישית שלו. חולון כבר עם 15 שלשות, אבל גם בצד השני אפשר, יש שחקנים שיודעים לקלוע, אחד מהם הוא ננד זיבצ'ביץ', 12 נקודות גם לו. וקומנובו לא נותנת לחולון להתקרב. מגי, כדור לא טוב לדזהו. זיבצ'ביץ', ליבינגסטון לאנדרייביץ', יופי של התקפה של קומנובו, פעם נוספת הכל עובר דרך הידיים של ליבינגסטון. ברנדווין, פניני אולי יסיים את הרבע הזה בשלשה, זה בדיוק מה שקורה, וגם גיא פניני עולה על הלוח. ועם הסל הזה של פניני, כל השחקנים של הפועל חולון ששותפו הערב במשחק קלעו, וזה כולל גם את אופק פוגלמן וגם את טל זך. פניני היה האחרון להצטרף לרשימה הזו, והפועל חולון מצמקת ל-76, 72. 10 דקות אחרונות לשחק כאן בערב הזה בליגה הבלקנית של דלה ספורט. נזכיר, הפועל חולון עם מאזן מושלם בשלב הזה, בשלב השני, עלתה לפיינל פור, שגם ככל הנראה יערך כאן. רשימת הקלעים במשחק הזה, החלוקה אצל הפועל חולון יחסית מאוזנת. טיירוס מגים 13, ססטינה 12, בורדיון גם 12, כולן לדעתי ברבע הראשון. ברנדווין עם 9 והריס עם 6. בצד השני ליבינגסטון עם 21, בולט מעל כולם. שלושה שחקנים עם 12, גם אנדרייביץ', גם ג'קיץ' וגם זיבצ'ביץ'. ליבינגסטון בהחלט אבל שחקן הטוב ביותר כאן על הפרקט, 21 נקודות, 13 אסיסטים. חוזרת עם דזהו, פניני, וורקמן, מגי וברנדווין, שני גרדים בניגוד לחלקים רבים ברבע השלישי, בהם חמישייה הייתה קצת מוזרה עם ארבעה שחקני פנים, הייתי אומר. בצד השני ליבינגסטון, מרקובסקי, ג'קיץ', אנדרייביץ' וזיבצ'ביץ'. ברנדווין, דזהו, מגי,
הנה ברנדווין, נותנים לו את המטר, אז ברנדווין מעניש. גם ברנדווין מגיע לדאבל פיגר, 11 נקודות יש לו. שימו לב לספסל של חולון, תורם הערב, 43 נקודות. זיבצ'ביץ', אין לו איזה הפעם, יש כדור חוזר, דזהו. מגי, שוויון 76, טיירוס מגי, משווה כאן, 15 נקודות למגי, ליבינגסטון, אין עבירה תוקף, עוברים השופטים, וורקמן כמעט חוטף, יש נקודות של מרקובסקי, 10 נקודות, וגוריאן מרקובסקי, שחקן מקומי. דזהו. וורקמן הולך ימינה, לא מצליח לסיים ביד החלשה וורקמן, וזה יהיה כדור של קומנובו. אוטיס ליבינגסטון. בורדיון חזר לפרקט בינתיים, לוחץ על ליבינגסטון, ברנדווין חוטף, יתרון מספרי לחולון, פניני יסיים את זה, שוויון שוב, 78, עוד פעולה חיובית של ברנדווין. מקבל הרבה דקות היום ברנדווין, עבירה בלתי ספורטיבית עכשיו של רובב על דזהו, מומנטום חולוני. אז נגיד ברנדווין גם משחק היטב, וגם שני הגרדים הנוספים הישראלים לא כאן, עם משגב פצוע, יוגב אוחיון בבית, דברים לא הולכים לו בתקופה האחרונה, קצת בעיות אישיות ליוגב, לא נמצא עם הקבוצה בכלל בתקופה האחרונה. וזהו בינתיים. ראשונה שלו בפנים, חולון חוזרת להוביל אחרי דקות ארוכות של הובלה של הקבוצה מצפון מקדוניה. 2-2 לדזהו. השחקן שקיבל כאן את התשואות הכי רמות במהלך המשחק, חוץ מאופק פוגלמן. ברנדווין, הנה וורקמן, הפעם הוא הולך שמאלה, אבל גם בשמאל הוא לא מצליח לסיים. ומזלו של וורקמן, חוסר הבנה בין ג'קיץ' לאנדרייביץ'. טיימאוט של דדס. עוד תזכורת לשידורים שלנו הערב ומחר ב-10:30 בספורט 5, שער השבת, סיכום המחזור, הליגה הישראלית חוזרת עם הפלייאוף העליון והפלייאוף התחתון. מחר 7:45 ב-5 סטארס, הפועל חולון מצפינה לעין שרה למפגש מול הקבוצה השנייה בליגה שלובשת סגול, הלא היא רוני נהריה. וב-9:05 מכבי תל אביב מול וילרבן, כשהאולפן המקדים בספורט 5 כבר מ-8 בערב, זה כמובן במסגרת היורוליג. מכבי תל אביב רוצה לסיים בטעם טוב את העונה הלא טובה הזאת. חולון חוזרת מפסק הזמן עם אותה חמישייה. דזהו, פניני, וורקמן, בורדיון וברנדווין. גם אצל המקדונים אין חילוף. בורדיון, כדור נפלא לוורקמן, הפעם את עליה פה לא יחתי, וחולון ביתרון 4.
הייתה בפיגור כאן למשך דקות ארוכות, במיוחד בגלל האיש הזה, ליבינגסטון מחטיא. יש סל, אבל אין סל. כלומר, הכדור עבר דרך החישוק, אבל אנדרייביץ' נתלה שם על הטבעת באופן לא חוקי. לכן, הנקודות לא ייחשבו. טסטינה חוזר עכשיו, גם מייס. אז דדס, אנחנו רואים, מחלק את הדקות באופן מאוד שוויוני. עד עכשיו אף שחקן לא שיחק מעל 20 דקות, רק איזיה מיילס באזור שם. דוגמה, הריס וג'ונסון שיחקו 11 דקות כל אחד. ססטינה דורך על קו החוץ. איבוד כדור. איבוד כדור מספר 9 של הפועל חולון הערב. 12. יש לקומה נובו. ג'קיץ', מרקובסקי, ליבינגסטון, ג'קיץ', יש לו את הטווח הזה, אחלה שחקן, אחלה שחקן, ברניסלב ג'קיץ', 15 נקודות, 5 מ-9 מהשדה, 6 כדורים חוזרים. הנה ברנדווין עם הפלוטר הזה, זריקה באחוזים כל כך גבוהים, הזריקה הזאת של ברנדווין, הפלוטר היפה הזה. הוא כבר עם 13 נקודות. העבירה עכשיו היא של איזיה מיילס. עבירה שלישית של מיילס, שלישית קבוצתית גם של הפועל חולון. ליבינגסטון עם הקרוס אובר מול ססטינה, יש לו נקודות ויש גם עבירה מתחת לסל על אנדרייביץ', אומר שהכדור יישאר של קומה נובו. הקליעה של ליבינגסטון הייתה לשתיים, לא לשלוש, הייתה שם דריכה על הקו ככל הנראה. תראו את המספרים, 10-12 מהשדה לליבינגסטון. מרקובסקי מול בורדיון, עובד יפה, עבירה של פרדי בורדיון, שנייה שלו. ליבינגסטון עם אנדרייביץ', שוב ליבינגסטון, התיקון של אנדרייביץ' לא הולך טוב. ברנדווין עכשיו, ססטינה, מורידים את זה לוורקמן, הוא גבוה מליבינגסטון, אבל וורקמן מוסר למיילס. מיילס היום לא מדויק, אמרנו כבר, בורדיון חצי מרחק. ג'קיץ' בצד השני, כדור בידיים של ברנדווין, מסירה יפה לססטינה, אין לו את הסיומת, יש כדור חוזר בהתקפה. וורקמן מניח את זה יפה לססטינה, וססטינה מסיים את זה יפה. 15 נקודות לססטינה, חולון 87, קומה נובו 83. אנחנו נכנסים לחמש הדקות האחרונות של המשחק. אוטוטו ג'קיץ' יגיב בשלשה משלו, ברניסלב ג'קיץ', 3-6 מחוץ לכסת הערב לג'קיץ', בהחלט פורד איכותי. בורדיון, עבירה של רובב, מגיע חזור עכשיו במקום ברנדווין. עכשיו מורידים את זה למגיע, שוב ססטינה נשאר לבד לגמרי, הפעם אין לו את זה, כדור חוזר ג'קיץ'.
אנדרייביץ'. רובר, אין צעדים, יש עבירת מגן של אייזר המייז. הסביר לי קובע. שתי זריקות. קומנובה עכשיו יכולה לחזור ליתרון. רביעית גם של מיילס. עכשיו שני הגבוהים של הפועל חולון על הפרקט עם ארבע עבירות, גם ססטינה וגם מיילס. הראשונה של רובב הולכת פנימה ואנחנו בשוויון. גם השנייה. דמיאן רובב, השחקן השישי של קומנובו שמגיע לספרות כפולות. מגיע. עוד פעם, מטר וחצי מחוץ לקשת. עוד כדור חוזר בהתקפה של הפועל חולון. מספר 13. הדור הזה יישאר בידיים צהובות אחרי העבירה של זיבצ'ביץ'. מגיע מייס קצת מאוסס, אפשר להבין אותו, ערב של 1-8-3. מגיע רואה מולו את ג'קיץ' שהוא הרבה יותר מהיר ממנו. אין עבירה, נגמר שונה 24 כי הכדור לא פגע בטבעת. הכדור יישאר או יעבור יותר נכון לקומנובו. בורדיון לוחץ על ליווינגסטון, מנסה למנוע ממנו לקבל את הכדור וזה מצליח. עכשיו ליווינגסטון מקבל. אגב, ליווינגסטון לא נח שנייה במהלך המשחק הזה, השחקן היחיד שמשחק את כל הדקות, ויש סיבה לך. ליווינגסטון עם 25 נקודות, קומנובו מגיעה ל-90. דדס עכשיו בדיבור צפוף עם ססטינה ומיילס, בעיקר לא מרוצה מססטינה עכשיו דדס. שלוש דקות ו-44 שניות נותרו לשחק במשחק הזה, הליגה הבלקנית של דל הספורט. הפועל חולון בפיגור ביתי, יש שאומרו מפתיע, מול קבוצה הרבה פחות טובה ממנה, אבל חולון הערב הרבה מאוד דקות בהרכבים משניים באופן יחסי. אני גם מגיע לכאן אחרי הפיק העצום שהיה מול ברינדיזי. שאריות קונפטי, ולא באופן מטאפורי, שאריות קונפטי אמיתיות עדיין היו כאן על הפרקט, או עדיין נמצאות כאן על הפרקט אחרי העלייה ביום רביעי האחרון. עכשיו המשימה של חולון תהיה לנסות לסיים בטעם טוב את המשחק הזה, היא בפיגור 3, שנותרו קצת יותר מ-3 דקות וחצי לשחק כאן. ססטינה לבורדיון, מורידים את זה למגיע. עכשיו מגיע זיבצ'ביץ לטראפ, כדור זז היטב למיילס. מיילס, נקודות של מיילס. הזריקה התשיעית שלו מחוץ לקשת, קליעה שנייה בסך הכל, 6 נקודות למיילס. הביא את חולון ל-90 מול 90 של קומנובו. ליווינגסטון, עבירה של מגי. ליווינגסטון מקוסח בדרכו אל הסל בערב כזה, אחת הדרכים היחידות לעצור אותו. ילך אל הקו ליווינגסטון, 1-2 בביקור הקודם שלו על קו העונשין.
הראשונה הולכת פנימה. גם השנייה, אוטי סטיבינגסטון עם 27 נקודות, 14 אסיסטים, 3 חטיפות, 4 ריבאונדים. שורה סטטיסטית יוצאת מהכלל. בורדיון, וורקמן, לשלוש, ווילי וורקמן, לשלוש, לא תחום שהוא מתמחה בו בדיוק ווילי וורקמן, אבל זו השלשה מספר 19 של הפועל חולון, תוך 42 ניסיונות, 45%, עכשיו אין שם נקודות, כי יש גם צעדים. של גרגורייבסקי. בורדיון מוביל את ההתקפה החולונית. למגי. הרבה דקות מקבל היום מגי. ביחס להריס, ביחס לג'ונסון. מגי מאבד. קומנובה יכולה לחזור להוביל. ליבינגסטון. ג'קיץ'. אין לו את זה. מגי מחליט להעט. חופשי בורדיון מחוץ לקשת, אבל בורדיון תקוע על ה-12 שלו בפתיחת המשחק, ומפה לשם נהייתה לנו כאן דרמה. ליבינגסטון עובר את מגי ליבינגסטון עד הטבעת, הוא הולך. שמעו, נגמרו לי הסופרלטיבים. אוטיס ליבינגסטון באמת נותן כאן הצגה של גארד שגדול בכמה מספרים על הקבוצה שבה הוא משחק. עם כל הכבוד לקומנובו. מגי, בורדיון לא זורק, כמעט מאבד. מייס, וורקמן, שנייה אחרונה, וורקמן ביד ימין, אין לו את זה. אוטוטו אנחנו נכנסים לדקה האחרונה של ההתמודדות הזו בליגה הבלקנית של דלה ספורט. ליבינגסטון, חולון רוצה להוציא לו את הכדור מהיד, זה הולך לג'קיץ', ג'קיץ' מחתי. מגי, לקומנובה יש עוד עבירה לתת. מגי עכשיו, צורכים פה הססה של קומנובה, תעשו עבירה. אז הנה היא מתבצעת. העבירה הזו כדי לאפשר לאנדריאביץ' לחזור. עכשיו קומנובו עם חמישייה יותר חזקה. אנדריאביץ' לצידו של ג'קיץ', שני שחקני פנים שכבר אמרנו קודם איכותיים מאוד. ברנדוון חוזר בחולון על חשבונו של ססטינה. 8 שניות על שעון ההתקפה. מיילס, משום מה לא נשחקה שם עבירה, אבל הכדור הזה נכנס, וזה המיילס מתעורר בזמן, מביא את הפועל חולון ל-96. התקפה משמעותית של קומנובו עכשיו, אם היא לא תייצר כאן נקודות, היא ככל הנראה לא תצא מהמשחק הזה עם ניצחון. ליבינגסטון, הכל יעבור דרכו, הולך עד הטבעת ליבינגסטון. חולון פשוט לא מצליחה לעשות כלום נגדו, חוץ מלעשות עבירות, וליבינגסטון ילך אל הקו. ולחולון תישאר התקפה אחרונה. היה וליבינגסטון יקלה פעמיים, וייתכן שאנחנו נלך כאן להערכה במוצאי השבת הנעימים האלה. אבל דווקא עכשיו ליבינגסטון מחטיא. אחרי כל המחמאות שהרפנו עליו בצדק, ליבינגסטון מחטיא פעמיים, כדור חוזר ג'קיץ', שוויון 96, ברניסלב ג'קיץ', עם ריבונד התקפה אדיר, מתקן את שתי ההחטאות של אוטיס ליבינגסטון, והפועל חולון תלך עכשיו להתקפה של משחק, שוויון 96,
גם במשחק הקודם של הפועל חולון נקלעה לשוויון מול ברינדיזי עם כדור אחרון ביד. איך זה נגמר? כולם זוכרים? האם גם הפעם החבורה הזו בצהוב מסדרת לנו משחק של בזר ביטר? התשובות ממש בקרוב. גם במשחק הקודם שלה, כאן בשלב הזה, נגד אקדמיק פלובדיב, חולון נקלעה להערכה, ובסוף ניצחה. הערב היא תנסה להימנע מהערכה. החמישייה שמחזיר דדס, שונה מהחמישייה שהייתה לפני פסק הזמן. פניני חוזר יחד עם הגי, בורדיון, מייס וססטינה. כדור אחרון, 12 שניות, טיירוס מגי מולו ליווינגסטון. מגי לבורדיון, איזה דרגיש של דלת אחורית לפרדי בורדיון, מעלה חולון ליתרון. מגי גונב את הכדור מליווינגסטון והמשחק הזה מסתיים. הפועל חולון 98 ומנובו 96. זה הלך לה לחולון הרבה יותר קשה מכפי שהיא ציפתה, אבל זה היה צמוד, וגם זה בסדר, כי חולון לא רק שניצחה, גם הצליחה לייצר כאן איזושהי חלוקת דקות טובה. ובסופו של דבר פרדריק בורדיון עם סל ניצחון, אמנם ערך סגולי יותר נמוך מסל הניצחון של מקסים דזאור, אבל גם זה משהו. והפועל חולון נשארת מושלמת בשלב השני בליגה הבלקנית של דלה ספורט. מאזן 3-0 בדרך, היא עלתה כבר לפיינל 4, היא בדרך גם לעשות את זה מהמקום הראשון. אז עם התמונה הקבוצתית הזאת של הפועל חולון שממשיכה לנצח, אנחנו סוגרים כאן את השידור. תודה רבה ללירן הצלם שלנו, תודה רבה לעמית הכהן על הסטטיסטיקה ולירון דיאדיוק. אני אומרי מעניים, שתהיה המשך צפייה מענה, יש הר של ספורט בהמשך הערב הזה. ביי בינתיים, ערב טוב לכולם.